שלום וברכה לכל החברים היקרים שלנו בפייסבוק. ברצוני לומר מספר מילים ולשתף אתכם במצווה ענקית, מצווה שאין כדוגמתה, מצוות זיכוי הרבים. בימים אלו ממש, בסייעתא דשמיא, אני עומד להוציא ספר חדש שיראה אור בקרוב ממש, ספר ששמו לקראת שבת. ספר זה מכיל מספר עלונים, מקבץ העלונים שפורסמו בשנת תשס"ז. העלונים אלו מכילים בתוכם סיפורי צדיקים נפלאים, חידות, פרפראות על פרשת השבוע וחידושי תורה מתוקים ונפלאים מדבש ונופת צופים. שכל המעיין והמסתכל בספר זה, בעזרת השם יקנה לעצמו שמחה, ברכה והצלחה, וגם יתחזק בלימוד התורה. ונפשו תהיה שמחה מאוד על כך. ומחפש אני מספר אנשים הרוצים להיות שותפים עמי בזיכוי הרבים במימון הדפסת הספרים. כל מי שמעוניין להיות שותף וליטול חלק בכל סכום כלשהו, עבור הדפסת הספרים, אשריו ואשרי חלקו, זכות הרבים תלויה בו, זה זכותו עומדת לעד. אני בעזרת השם בסייעתא דשמיא מתכוון בלא נדר את הספרים הללו לחלק לבתי כנסיות, לבתי מדרשות, לכוללים, לתלמודי תורה, לבתי ספר לחינוך תורני ועוד ועוד. כל ההכנסות שאקבל עבור הדפסת הספרים ילכו נטו לשם שמיים, לדברים שבקדושה. אין לי שום בזה כוונת מטרות רווח או כוונות אחרות, אלא הכל למען שמו יתברך. לכן כל מי שרוצה להיות שותף יתקשר למספר הטלפון המופיע מטה, או ייצור איתי קשר בפייסבוק ויכתוב לי בעזרת השם בסייעתא דשמיא את שמות האנשים שהוא מעוניין להכניס בסוף הספר, לרפואה, לברכה, להצלחה ולעילוי נשמת ולכל בקשה כלשהי, ואני בעזרת השם בסייעתא דשמיא אכניס את השמות, וכשהוציא את הספרים לאור יהיה בקשר עם אותו אדם. אם ירצה אותו אדם לקבל כמות ספרים ולחלק גם הוא לעוברים ולשרבים, מה שהאדם ירצה בעזרת השם מבוקשו ייתן. והרי ידוע גודל מעלת מזכי הרבים, שאין קץ לשכרם ולגודל מעלתם בעולמות העליונים. אדם שמזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. ואם מספיק שאדם אחד יחזור בתשובה או יתחזק מהספר שאנחנו מוציאים לאור, כל הזכויות של אותו אדם ויתחזק ויעשה מצוות שיעשה, הרי זה נזקף לאותו אדם שהיה שותף בהדפסת הספרים. אז כמה רבה וגדולה מעלת הספרים, וכל אדם יכול כל מה שהוא זקוק לברכה ולישועה ברבות הימים, כשזקוק לאיזה עזרה, הקדוש ברוך הוא שומר ונוצר בשמיים את כל הזכויות והמצוות שעשה, ובשעת פקודה הקדוש ברוך הוא עוזר ומסייע לאותו אדם. המצווה הזאת מגינה על האדם גם בעולם הזה וגם שומרת עליו בעולם הבא. אז לכן כל מי שבאמת מעוניין להיות שותף ייצור עמי קשר בטלפון או בפייסבוק, ובעזרת השם יתברך יהי רצון שתמיד נזכה לשמח את הקדוש ברוך הוא, לעשות לו נחת רוח, וכל התורמים והמסייעים יראו ברכה והצלחה מאת האלוקים. עד כאן רזי ייחודה שלכולם המשך יום נעים, כל טוב, ברכה והצלחה לכולם, אמן ואמן.